את השיר הבא כולם אוהבים לשמוע. איקאה סייל, איקאה סייל חוזר ובגדול עם אלפי מוצרים מעוצבים במחירים שיסמכו אתכם. 7-24 בינואר בחנויות קריית אתא, ראשון לציון ונתניה. מועדון ארוחת הבוקר עם לימור לניאדו תירוש. לימור! היי! מה העניינים? בסדר. לימור, לניאדו תירוש, שפי, כותבת תורה אוכל בגלריה של הארץ ובעלת הבלוג מטבח מקומי.